מה הולך? אנחנו בפרק 38 בקורס מערכות הפעלה שלומד ביחד איתכם, אז הפרק הולך להיות מאוד מעניין. אז אנחנו נמשיך הפרק בלדבר על הקש, כאשר באמת התחלנו לפני שני שיעורים, לדבר בקשר לאלגוריתמים כאלו שונים, בקשר למיפוי אצלנו בקש, כבר דיברנו למעשה על שניים, היום אנחנו נדבר על השלישי שלמעשה קוראים לו, והוא גם כן הוא האחרון, קוראים לו סט אסוציאטיב. עכשיו אנחנו נתחיל את השיעור בזה שנעשה הקדמה, שלאחריה אנחנו נדבר על, או למעשה נעשה תזכורת כזאת של אותם שני האלגוריתמים שכבר ראינו בשני השיעורים האחרונים, ואנחנו לא עושים את זה סתם, כי אנחנו גם כן כמובן נרצה להבין את האלגוריתם הזה שכאן, ובנוסף אני כבר אומר לכם מראש, האלגוריתם הזה למעשה הוא סוג של שילוב בין השניים, או נמצא איפשהו ביניהם, אנחנו נראה שאני גם כן מאותה סקאלה בדברים הנוספים פה. בכל מקרה, אחרי שאנחנו למעשה נבין פה את הרעיון עצמו, איך הדבר הזה עובד, אז נעשה גם כן סימולציה, נראה שם עוד כמה דברים נוספים שאנחנו צריך להבין על אותו האלגוריתם הזה, גם כן בסוף נדבר על יתרונות, איך למעשה הוא לוקח את היתרונות משני באמת אותם האלגוריתמים, כמובן גם כן יש שם את החסרונות, אבל נראה שהם כמובן פחות מאשר אם אנחנו מסתכלים על אחד כזה בודד. בכל מקרה, התמונות יהיו בתיאור של הסרטון, ובואו נתחיל. הקדמה. אנחנו למדנו שהקש שלנו למעשה מאורגן בצורה שנקראת מיון אסוציאטיבי. מה שלמעשה זה אומר שהקש בגדול מחולק לשורות, כאשר בכל שורה, מה שנרצה שיהיה שם, נכון אנחנו למעשה מביאים, אמרנו מהרם אצלנו איזשהו בלוק של זיכרון, אז אותו למעשה נרצה לאחסן בקש. אז כאשר אנחנו נרצה לאחסן אותו, אנחנו נאחסן אותו למעשה באיזושהי שורה. עכשיו איזה שורה, זה תלוי על פי איזה אלגוריתם עצמו אנחנו עובדים, אז בואו נדבר על שורה באופן כללי, אוקיי? ובנוסף, כאשר אז אנחנו טוענים את אותו הבלוק לאותה השורה, אנחנו בנוסף גם כן נקשר שם באותה השורה, מזהה שלמעשה יסביר לנו מאיזה בלוק, אותו הבלוק שלמעשה הבאנו, הגיע ברם. וזה למעשה יהיה הטאג שלנו. אמרנו שלמעשה קיימים לנו שלושה אלגוריתמים עבור באמת מיפוי של הקש, פולי אסוציאטיב, דיירקט, ומה שאנחנו למעשה נלמד היום, שזה סט אסוציאטיב. אז אנחנו בגדול אמרנו, כאשר יש לנו פה מרחב, אוקיי, של 2 בחזקת 12, כלומר 4K, כלומר בשביל באמת אז לתאר פה איזושהי כתובת, אנחנו למעשה צריכים 12 ביטים. עכשיו, בגדול אמרנו שאנחנו למעשה מחלקים את זה לשתיים, ל-Word ID ול-Block ID, כאשר באמת ה-Word ID עצמו למעשה מציין, כאשר אנחנו מדברים פה על איזשהו בלוק מסוים, כמה למעשה כתובות, או כמה למעשה מחולק פה אותו הבלוק. אוקיי? ולמעשה ה-Block ID עצמו מציין לי באמת, אם זה נגיד הרם שלנו, אוקיי, יש פה כמה בלוקים, מאיזה בלוק למעשה זה הגיע, אוקיי? נגיד 1, 2 וכו'. בסדר? עכשיו, הבלוק ID עצמו יכול להיות שהוא יתחלק לא רק בצורה הזאת, ובאמת פה באמת בא לידי ביטוי, אוקיי? הטאג שלנו עצמו, שבאמת תראה איך החלוקה עצמה הולכת, איך באמת אותו הרפרנס לגבי מאיכן אותו הבלוק הגיע ברם למעשה עובד, אוקיי? וזה כמובן לא פעם תלוי על פי איזה אלגוריתם עצמו אנחנו עובדים. בכל מקרה בואו נעשה לנו פה איזושהי תזכורת קטנה, אז אנחנו למעשה אמרנו שפולי אסוציאטיב, אז הבלוק שלמעשה טענו מהרם, נוכל למעשה תשימו לב, לשים אותו בכל שורה שהיא בקש, אוקיי? זה על פי אותו האלגוריתם הזה כאן. אז לצורך העניין, אם נרצה לאחר מכן לחפש את אותו הבלוק הזה, אוקיי? מה שאנחנו למעשה צריכים לעשות, אז כאשר אנחנו מדברים פה על הכתובת המלאה עצמה, אנחנו למעשה לוקחים פה את הבלוק ID, אוקיי? ולמעשה משווים אותו נגיד פה לטאג כאן, אוקיי? אם זה לא נמצא כאן, הולכים למעשה לכאן וכו' וכו', אוקיי? מנסים להשוות, למעשה עוברים פה על כל הקש טאג. אגב, זה נעשה על ידי חומרה וזה נעשה בבת אחת. במידה ויש התאמה, יש לנו קש איט, במידה ובסופו של דבר מסתבר שאין לנו את זה בכל הקש למעשה, זאת אומרת שלנו קש מיס, בסדר? זה לגבי פולי אסוציאטיב, אז החלוקה עצמה אין פה הרבה מה, כי למעשה הטאג שלנו זה בדיוק אותו הבלוק ID, אוקיי, זה אז למעשה אותו הרפרנס. עכשיו אמרנו למעשה, היתרון שיש לנו באותה השיטה זה שלמעשה אין לנו טראשינג, נכון? למעשה אין לנו מצב כזה ש... שני למעשה בלוקים שאנחנו מביאים אותם מהרם ורוצים לטעון אותם אצלנו למעשה לקש, הם לא כזה מצב של רבים פה על אותה השורה, אוקיי? כי כמו שאמרנו, אנחנו למעשה יכולים לשים אותה בכל שורה שהיא, בסדר? וגם כשהקש עצמו למעשה מלא, אנחנו עובדים פה על פי איזשהו אלגוריתם החלפה. החסרון בדבר הזה אמרנו למעשה שזה יקר ואיטי, אוקיי? בגלל באמת שאנחנו צריכים פה חומרה שתעשה פה את כל הדבר הזה בבת אחת, נכון? את כל ההשוואה. ואיתי, כי בסופו של דבר אנחנו משווים פה עבור כל טאג וטאג, אוקיי? אז זה לגבי אותו הפול אסוציאטיב, ועכשיו לגבי אותו דיירקט, או אם תרצו דיירקט מפינג, אז בגדול, מה שלמעשה אנחנו עושים שם, אז הבלוק שלמעשה טענו מהרם,
אז שימו לב, להבדיל באמת מהשיטה הקודמת, תמיד ילך לאותה השורה, אין לנו שם את אותה האפשרות הזאת שבלוק שלמעשה אנחנו מביאים, ורוצים לטעון איזושהי שורה, זה צריך להיות תמיד לאותה השורה. אוקיי? עכשיו, באמת, כדי לחפש פה אז אחרי זה את אותו הבלוק, אוקיי? מה שאנחנו למעשה נעשה, אז הבלוק ID שלנו, אוקיי? אנחנו למעשה גם כן מחלקים אותו, אנחנו נחלק אותו לשני חלקים, כאשר יש לנו שם את ה-Line ID, אוקיי? ויש לנו שם את שאר הביטים עצמם, שהם למעשה יהיו הטאג, אוקיי? אז בגדול מה שאנחנו למעשה נעשה, בעזרת ה-Line ID עצמו, אנחנו נדע לאיזה שורה, נכון? אנחנו למעשה אמורים ללכת, כי שם למעשה יימצא הבלוק שלנו, כמובן במידה והוא נמצא בקש, אז אנחנו הולכים שם בדיוק לאותה השורה, נכון? בצורה כזאת ישירה, ואז בודקים עם שאר הביטים שהם למעשה הטאג שלנו, אוקיי? האם באמת יש התאמה? יש התאמה, זאת אומרת יש לנו קש איט, אין התאמה, יש לנו קש מיס. עכשיו, אז זה ככה בגדול הדבר הזה נראה, אתם רואים אותו, הבלוק ID מחולק פה עכשיו ל-Line ID ולטאג. עכשיו, מה היתרון של השיטה הזאת? שקודם כל הוא מהיר וכמובן זול. עכשיו, למה הוא מהיר? בגלל שעוד הפעם אשר אנחנו אומרים, אוקיי, יש לנו פה איזשהו מספר, אוקיי, של שורה, נגיד אז 0, 0, 0, אנחנו יודעים, אוקיי, בוא נחפש את זה כאן. אז אנחנו לא מחפשים למעשה בכל הקש עצמו, אלא רק נטו בשורה אחת. אוקיי? עכשיו, אז למה זה גם כן זול? אז בגלל שלצורך העניין שהחומרה עצמה פחות יקרה בזה, כי אתם רואים, אין פה את כל העניין שבבת אחת הוא צריך להתחיל לחפש פה בכל התגים שלנו עצמו. עכשיו, החיסרון בזה, כמו שאמרנו, שיכול לקרות לנו מצב, נכון, שיש לנו פה אותו הטראשינג, אוקיי? יש לנו פה לצורך העניין, נגיד, בשורה הזאת, אוקיי? יש לנו פה איזשהו בלוק מסוים, שאנחנו אגב רוצים שהוא יישאר אצלנו בקש, כי אנחנו הולכים להשתמש בו עוד שנייה, ואנחנו עכשיו מביאים פה איזשהו בלוק חדש, אז למעשה שניהם רבים על אותו השורה, מי למעשה יישאר ומי למעשה יצא, ובגלל זה יש לנו פה אותו הטראשינג, גם כאשר באמת אחד מהם לצורך העניין יצא, אנחנו בסופו של דבר עוד הפעם אחרי כמה, כאילו, נצטרך עוד הפעם בסופו של דבר, ללכת ולהביא אותו עוד הפעם ברם ולהחליף ביניהם, אז יש לנו פה אותו הטראשינג, אוקיי? אז זה בגדול היתרונות והחסרונות של שתי השיטות, ועכשיו יש לנו את השיטה שהיום למעשה אנחנו לומדים, שנקראת Set Associative. עכשיו, מה שהפואנטה בה, האלגוריתם הזה למעשה נולד, כרצון באמת ליצור איזשהו איזון בין השיטה של אותו ה-Fully Associative, לבין באותו, באמת אותו Direct Mapping. עכשיו, כמובן, אז אם אנחנו רוצים לתת פה איזשהו איזון בין השניים, כמובן אנחנו רוצים כמה שיותר לקחת את היתרונות, וכמה שבאמת פחות את החסרונות עצמם, אוקיי? באמת, וזה מה שהאלגוריתם הזה עושה. כלומר, היתרונות עצמם אנחנו ניתן להם טיפה יותר, כמובן דגש, כי אחרת אם אנחנו גם נעלה את היתרונות ואת החסרונות באותה רמה, אז לא עשינו פה כלום. אז עדיין אנחנו כן נקבל פה גם את החלק מהחסרונות, אבל כמובן באופן פחות מאשר בכל שיטה בפני עצמה פה, אבל גם כן נקבל פה את רוב היתרונות. ככה שבאמת, ברוב באמת המעבדים למעשה משתמשים פה בשיטה הזאת. אז באמת הרבה מהאם פרוססורס האלו, שלמעשה נמצאים בפלאפונים, רסברי פאי וכו', משתמשים באמת באותו האלגוריתם הזה שכאן, ולגבי האלגוריתם ההחלפה הם נותנים אפשרות של שניים להחליף ביניהם, בדרך כלל זה הפיפו והרנדום, כדי באמת לחסוך סוללה. בכל מקרה בואו באמת נדבר על אותו האלגוריתם הזה, אז האלגוריתם הזה משהו למעשה אומר, אנחנו כאשר אנחנו מביאים בלוק מהרם, תשימו לב, להבדיל באמת מפולי אסוסייטיב, ששם אנחנו נוכל לשים אותו בכל שורה שיבקש, או לפי אותו דיירקט שאומרת למעשה, זה תמיד ילך לאותו השורה. פה למעשה, באותה השיטה הזאת של סט אסוסייטיב, זה תמיד ילך לאותו סט של שורות. עכשיו, אם אנחנו נגיד נצייר את זה, אוקיי, שנוכל כך להבין את הדברים, בוא נגיד שזה הקש שלנו, בסדר? בוא נגיד שבקש הזה עצמו, יש לנו כרגע נגיד שני בלוקים, אוקיי, לצורך הפשטות, בסדר? כאשר, סליחה, שני סטים, כאשר בכל סט, נגיד עוד הפעם לצורך הפשטות, יש לנו רק שתי שורות, אוקיי? אז בגדול, בואו רגע נתאר פה את כל האלגוריתם כביכול מה קורה, אוקיי? אז פה יש לנו נגיד איזשהו בלוק שאנחנו למעשה הבאנו מראה, ואנחנו רוצים לטעון אותו לאיזושהי שורה. על פי fully associative, תשים אותו באיזו שורה שבא לך, לא משנה, כאן, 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 הכל בסדר, אוקיי? איפה שבאמת פנוי, ואם הכל מלא, עושים אלגוריתם של החלפה. לגבי אותו הדיירקט, מה שהוא למעשה אומר, הוא אומר, יש לנו פה איזשהו בשבילו שורה שמוקצת עבור באמת אותו הבלוק, אוקיי? בוא נגיד זה, אוקיי? ורק לשם הוא למעשה יוכל להיכנס, בסדר? עכשיו, השיטה שעכשיו אנחנו מדברים על אותו אלגוריתם הזה, סט אסוסייטיב, למעשה אומר את הדבר הבא,
אוקיי? אנחנו למעשה נחלק את זה, את הקש שלנו, אוקיי? למעשה לסטים, אוקיי? אנחנו נראה עוד מעט איך בדיוק אנחנו יודעים כמה שורות יש למעשה בכל סט וכל הדברים הללו, כמה סטים יש לנו וכולי, עוד שנייה אנחנו נבין. אבל בכללי בוא נגיד שכרגע לצורך הפשטות זה הקש שלי, יש לי פה כרגע שני סטים, אוקיי? ובכל סט יש לי בדיוק שתי שורות. אז למעשה מה שאותו הבלוק הזה שאנחנו לצורך העניין רוצים כרגע להכניס לאיזושהי שורה, על פי באמת אותו אלגוריתם הזה, זה אומר אוקיי, יש לנו פה איזשהו סט שמוקצה באמת עבור אותו הבלוק הזה, אוקיי? הוא יוכל להיכנס אז או לכאן או לכאן. עכשיו מה טוב בזה? נגיד ולצורך העניין כבר היה לי פה נגיד איזשהו בלוק, אוקיי? הוא נגיד נמצא לי כרגע פה, בסדר? עכשיו את הבלוק הזה אני צריך אותו, אני רוצה באמת כן להשתמש בו עוד מעט, אוקיי? אני לא רוצה למעשה לזרוק אותו. עכשיו, אז כאשר אנחנו מביאים פה עוד למעשה בלוק, אוקיי? ואנחנו רוצים לטעון אותו לאיזושהי שורה, אז עכשיו טיפה יש לנו את העניין של יותר גמישות. למה? אנחנו מגיעים פה לאותו הסט, אנחנו אומרים אוקיי, פה למעשה מלא, אז אוקיי, בואו נלך הלאה לשורה אחרת שקיימת למעשה באותו הסט. אנחנו רואים שפה פנוי, אז הנה אין לי בעיה, בוא נהיה פה. ועכשיו אתם יכולים לראות שיש לנו באמת את אותו עניין של פחות ראשינג, אוקיי? כי למעשה עכשיו יש לנו כמובן יותר אופציות לשים שם את אותם הבלוקים, אוקיי? ויש פה את פחות המריבה הזאת, בסדר? כמובן שיש פה עדיין טראשינג, נכון? כי אוקיי, נגיד המצב הזה הכל טוב יפה, אבל מה יקרה לנו במצב שיש לנו פה עוד בלוק, אוקיי, וגם הוא מגיע לאותו הסט, אז באמת מה קורה? אנחנו גם כן נראה את כל הדברים האלו, נעשה פה ממש סימולציה של כל הדברים. זה רק ככה באופן כללי, שנוכל להבין איך הדברים עצמם בגדול עובדים. אוקיי? בכל מקרה, אז מה שאנחנו למעשה מבינים, שעם אותה השיטה הזאת, שלמעשה בלוק יכול לטען, למעשה לאיזשהו שורה מתוך סט מסוים, אוקיי? אז קודם כל מה שהראינו עכשיו נכון ככה בצורה הזאת, אז נכון יש לנו פה נגיד את הסט הזה, יש לנו פה את הסט הזה. אם אתם מסתכלים, אתם יכולים להגיד שאם לצורך זה סט אחד, זה נגיד סט שתיים, נכון? אם אנחנו מסתכלים כרגע עושים נגיד זום רק על איזשהו סט כזה אחד. סט אחד אתם יכולים לראות, זה כביכול אומר לנו, כאשר אנחנו דיברנו על fully associative, נכון? אנחנו אמרנו שלמעשה הוא יכול להיכנס בכל שורה. אז אם מבחינתנו אנחנו מסתכלים כרגע נטו רק באמת על אותו הסט הזה, אז אתם יכולים לראות, אותו הבלוק יכול להיכנס פה למעשה לכל שורה. אז אנחנו למעשה מקבלים פה בשיטה הזאת של סט אסוסייטיב, כמו מיני אסוסייטיב קש כאלו, אוקיי? זה סתם ככה עוד איזשהו משהו נחמד איך לראות את זה, כי עוד הפעם, כמו שאמרנו בסופו של דבר, זה איזשהו איזון, וגם כמגד אתם תראו שם דברים שהם דומים לפה, ודברים שהם באמת דומים לפה. בסדר, עכשיו, לגבי באמת העניין של היחס עצמו לגבי הטראשינג, קודם כל כמו שאמרנו כן קיים לנו טראשינג, כמו שהראיתי לפני שנייה איך זה יכול להיגרם, אבל אנחנו יודעים שקודם כל בשיטה הזאת של סט אסוסייטיב באמת לעומת אותו עניין של דיירקט, כמובן שיהיה לנו פחות טראשינג. עכשיו, פי כמה פחות, זה תלוי בכמה דברים. קודם כל, אם אנחנו מדברים נגיד על שהנפח של הרם שלנו זה בשתי השיטות, כאילו אם אנחנו לוקחים את אותה המערכת, כלומר יש לנו פה את אותו הרם, אוקיי? את אותו הנפח של הרם, את אותו הגודל של הקש, ואנחנו למעשה נריץ פה את שני האלגוריתמים הללו, אנחנו נראה שבאמת באופן יחסי כמובן, כי לפעמים הדברים האלו משתנים שם, הגודל של הרם והקש עצמו, אבל בוא נגיד שנגיד כרגע לא גדלים, אז השאלה עצמה פי כמה באמת הסיכוי עצמו לאותו הטראשינג הזה למעשה קטן, זה תלוי באמת על פי כמה שורות אנחנו אומרים שיש לנו למעשה בסט. תחשבו, כמה שיש לנו למעשה יותר שורות, זאת אומרת שיש לנו יותר אפשרויות לאן באמת בלוק יכול להיכנס, אוקיי? אז זה לגבי זה. עכשיו, אחרי שנגיד בסופו של דבר הכנסנו את הבלוק שלנו לאיזושהי שורה, מאיזשהו סט, אוקיי? וכל טוב יפה. איך למעשה נוכל לגשת אליה. אז בשביל זה אנחנו קודם כל בכלל צריכים להבין איך כל הסיפור הזה למעשה עובד, אוקיי? אז אם קודם לכן, נכון, אמרנו, יש לנו פה, נגיד אנחנו מדברים על fully associative, נכון? בקשר לטאג עצמו, איך הוא מיוחס באמת לאותו הבלוק ID, למעשה הטאג עצמו הוא בדיוק הבלוק ID, אוקיי? ואז למעשה אנחנו יכולים להכניס את זה בכל שורה. אמרנו באותו הדיירקט, אנחנו לא עושים את זה בצורה הזאת, אנחנו למעשה לוקחים את הבלוק ID, אוקיי? ולמעשה גם כן אותו מחלקים פה לשניים. יש לנו את החלק הראשון שיעבור באמת line ID, וככה למעשה אנחנו אומרים כמה שורות יש לנו בקש, ופה אנחנו מציינים בדיוק באיזה שורה, אוקיי?
למעשה מתאימה עבור אותו הבלוק. אוקיי? כמו שאמרנו, תמיד בלוק ייכנס לאיזושהי שורה מסוימת. ושאר הביטים הם באמת עבור אותו הטאג שלנו. בשיטה הזאת אנחנו מחלקים את זה קצת באופן שונה, את הבלוק ID עצמו. עדיין עוד פעם כמובן, כמו כל ההתחלה וכל הדברים פה, עדיין יש לנו פה את ה-Word ID, יש לנו פה את הבלוק ID, אבל הבלוק ID מתחלק למעשה לדבר שונה. הוא מתחלק למעשה לסט ID ולטאג. אוקיי? עכשיו, הסט ID עצמו כמובן שמבחינת גם כן המשמעות שלו, אתם תראו שכמובן יש פה נגיד פחות ביטים יהיו מאשר באמת יהיה לנו באותו ה-Line ID. זאת אומרת שיהיה לנו טיפה יותר באמת ביטים בטאג עצמו. עכשיו, ממה זה נובע? תחשבו. בואו נרגע נבין מה הסט ID עצמו למעשה עושה, ואז למעשה נבין למה באמת יש לנו פחות. אוקיי? בכל מקרה, בואו נתחיל להסתכל. אז כאשר אנחנו אומרים, נכון, אוקיי, יש לנו פה את אותו הקש שלנו עצמו, אוקיי? יש לנו פה למעשה שורות. אז השאלה עצמה, כמה למעשה סטים יהיו לנו. אוקיי? אז נגיד אם אנחנו הולכים בדוגמה של פה, נכון? אמרנו שמעשה אנחנו מחלקים את זה לשורות. נכון, כמו נגיד בשיטה הזאת, בגדול נגיד אנחנו הולכים פה עם דוגמה שיש לנו למעשה 8 שורות, בסדר? נכון, אז יש לנו פה למעשה פה, לא זוכר כבר כמה, 3 ביטים, נכון? 2 בחזקת 3 יצאנו 8. יש לנו 8 שורות, נגיד בקש שלנו. אז פה אנחנו למעשה לא נציין פה כבר את השורה, אנחנו נציין פה למעשה סט, אוקיי? יש לנו פה, אז עכשיו אתם יכולים לראות פחות ביטים, יש לנו למעשה, אם יש לנו פה 3, נגיד פה יש לנו 2, אוקיי? 2 למעשה אומר שיש לנו 2 בחזקת 2. זאת אומרת, מבחינת כל האפשרויות שלמעשה יש לנו למעשה 4. זאת אומרת, אם יש לנו למעשה 8 שורות, אנחנו נחלק אותם למעשה לסטים של כל, כאילו בכל סט למעשה יהיה לנו 2 שורות. אוקיי? הנה בואו תסתכלו. אנחנו למעשה אומרים את הדבר הבא. יש לנו פה, נכון, 4 אפשרויות. יש לנו 0-0, 0-1, 1-0, 1-1. אוקיי? זה מבחינתי סט. כמה שורות יש לי בתוך אותו הסט, זה תלוי כמה באמת בכללי יש לי מספר של שורות פה באופן כללי ב, איך הוא מזה, בקש עצמו, במקרה שלנו יש לנו 8, אז אם אנחנו לוקחים 8, מחלקים אותו למעשה ל-4, זאת אומרת שבכל סט יהיה לנו למעשה 2. אם אנחנו ניקח 16, אוקיי, אז כמובן שיהיה לנו פה יותר מספר של שורות בכל סט, אוקיי? אז זה כל הפואנטה עצמה. עכשיו, הסט ID עצמו, נכון, למעשה מציין לי, כאשר אנחנו מדברים פה על אותו הפול אדרס, למעשה מציין לי באיזה מספר של סט אנחנו למעשה מדברים. אם קודם לכן דיברנו על ממש מספר שורה, נכון, נגיד בשיטה הזאת, פה אנחנו מדברים לא על מספר שורה, אלא למעשה על מספר של סט, אוקיי? אתם רואים נגיד הסט הזה כאן, שלמעשה מכיל פה במקרה שלנו שתי שורות, אוקיי? אז ככה למעשה אנחנו עובדים. אז כדי באמת לחפש איזשהו בלוק מסוים אצלנו בקש, בשיטה הזאת של סט אסוסייטיב, מה שבגדול אנחנו למעשה אומרים, נכון, באותו הפול אדרס, יש לנו פה את אותו הסט ID, אותם הביטים הללו, אנחנו למעשה, זה אומר לנו לאיזה סט אנחנו למעשה רוצים לגשת, אוקיי? ואז מה שלמעשה אותם הביטים שנשארו לנו פה, נכון? במקרה נגיד של הדוגמה פה, תשימו לב גם כן, אגב, אולי חיסרון יחסית קטן, נגיד, עוד הפעם, כי זה עוד הפעם, באופן יחסי, אמרנו שכן, אנחנו נקבל פה גם את החסרונות, אבל בהרבה פחות מאשר שיטה כזו או אחרת. אז אתם יכולים לראות שאומנם בשיטה הזאת יש לנו פחות טאג, זאת אומרת, כאשר באמת אנחנו מגיעים פה, נכון, בשיטה הזאת לאיזושהי שורה, יש לנו רק 7 ביטים למעשה לבדוק את הטאג עצמו אם זה תואם, אז פה יהיה לנו למעשה 8, כי למעשה החסרנו פה ביט אחד, אוקיי? אבל בסדר, עדיין, עוד הפעם, היתרונות פה כמובן גדלים על החסרונות עצמם. בכל מקרה, אז מה שאנחנו למעשה עושים פה, אנחנו למעשה לוקחים את הטאג עצמו של אותו מהפול אדרס שלנו, אוקיי? ואנחנו אומרים, אוקיי, מה שאנחנו למעשה עושים, אתם רואים פה את הבלוק הזה, אנחנו מתחילים לחפש אותו שם, אוקיי? אם למעשה הוא נמצא לי פה, מה טוב, לא נמצא פה, מה אנחנו עושים? בודקים אותו בשורה הזאת, ואם גם כן הוא לא נמצא פה, אז אתם יכולים לראות שעברנו פה למעשה על כל הבלוק והוא לא נמצא, זאת אומרת שיש לנו פה קש מיס, אוקיי? אנחנו עוד שנייה נבוא פה עם דוגמה, אבל זה הרעיון עצמו איך למעשה זה עובד. אז בואו באמת נחשוב אחרי כל הדברים האלו, למרות שכבר הראיתי פה חצי מהדברים, בואו באמת נעשה פה סימולציה מלאה של כאשר מעבד רוצה לגשת לכל מיני כתובות, איך למעשה הדבר הזה עובד. אז יש לנו פה איזושהי כתובת, אתם רואים 3CB, אוקיי? אז זה 3, זה C, זה ה-B שלנו, אוקיי? יש לנו פה למעשה 12 ביטים, אוקיי? יש לנו פה איזושהי כתובת מלאה, והמעבד רוצה לגשת אליה, אז קודם כל הוא מתחיל על פי אותו הפירמידה, נכון? אחד מהדברים הראשונים לפני שהוא מגיע למעשה לרם, הוא מגיע למעשה לקש, אוקיי? אז מה שבגדול קורה לנו, הקש עצמו אומר, אוקיי, נכון, זה למעשה הכתובת שלי,
בואו באמת נחלק אותה לפי התבנית עצמה שאני מכיר, איך למעשה אני מתחיל פה לחפש את הדברים. אז יש לנו את אותם שני הביטים הראשונים, הם למעשה אותו ה-Word ID, אוקיי? למעשה אומרים לנו, יש לי פה איזשהו בלוק מסוים, אוקיי? אנחנו למעשה, יש לנו שם ארבע הכתובות שלו, אוקיי? זה דבר ראשון, זה לגבי מספר העמודה עצמה, יש לנו פה למעשה את אותו ה-Set ID, אוקיי? שלמעשה מצא לנו מאיזה סט של שורות זה למעשה נמצא, ויש לנו פה את הטאג שלמעשה יעזור לנו זאת אם יש התאמה או אין התאמה. איך הדבר הזה בגדול עובד? אז ככה, הקש למעשה מסתכל, נכון בדוגמה שלנו, בסט השורות של 1-0. אז אם אנחנו מסתכלים, יש לנו פה 0-0, זה לא זה, 0-1 זה לא זה, 1-0, אוקיי? אז אתם יכולים לראות שיש לנו פה למעשה את היתרון כביכול מאותו הדיירקט. אנחנו למעשה לא צריכים לעבור פה על כל התגים עצמם, אלא אנחנו עוברים פה על סט מסוים. אבל גם כן יש טיפה אולי חיסרון, כי עכשיו בתוך למעשה כל סט יש לנו יותר משורה אחת. עוד הפעם יש פה טרד-אוף, אבל עוד הפעם היתרונות תמיד יהיו יותר גדולות מהחסרונות בשיטה הזאת של סט אסוציאטיב. בכל מקרה, אז אנחנו למעשה ניגשים לפה, אוקיי? ככה החיפוש למעשה עובד. אוקיי? אנחנו ניגשנו פה לסט הזה שכאן. מה עכשיו הוא עושה? הוא אומר, אוקיי, נכון, יש לי פה את הטאג הזה שכאן. בוא ניקח אותו ונתחיל באמת לראות מה קורה. אז אנחנו מסתכלים כל בשורה הראשונה. ולצורך העניין, נגיד שאנחנו נמצאים ממש בהתחלה, שהקשר לנו למעשה ריק, אוקיי? כאילו, אני לא יכול לך לעשות את זה כי כבר ציירתי את זה, אבל בוא נגיד ככה, אוקיי? אז לצורך העניין השורה הזאת למעשה ריקה, מה הדבר הבא שהוא הולך לעשות? אוקיי, הדבר הזה ריק, בוא נלך באמת לשורה הבאה בסט, בוא נראה אם שם יש לנו שם את אותו הטאג, אותה התאמה. הוא גם כן רואה שלמעשה זה ריק, עוד הפעם כי כל הקשר לנו נגיד ריק, אז בגדול יש לנו עכשיו קש מיס, אוקיי? מה למעשה הוא עושה? הוא אומר, אוקיי, בוא ניקח אז את אותו הטאג הזה שלי כאן, נשים אותו בשורה הראשונה שלמעשה ריקה פה באותו הסט, אוקיי? אני שם אותו למעשה כאן, ואז מה שאני הולך לעשות, אני למעשה הולך לרם להביא פה את אותו הבלוק, אוקיי? ואותו הבלוק אני למעשה איתן אותו לפה, אוקיי? באותה השורה. זה בגדול המקרה הזה הראשון, עכשיו בואו נמשיך הלאה עם הדוגמה שלנו. אז אנחנו עוברים ל... כתובת הבאה, מעבד רוצה לגשת נגיד לכתובת הזאת, עוד הפעם, הוא מתחיל עם הקש כאן נגיד, ומה הוא למעשה אומר? עוד הפעם, מחלק לנו את אותה ה-12 ביטים, יש לנו פה את ה-Word ID, Set ID וטאג, אוקיי? אז עוד הפעם, אתם יכולים לראות, הקש למעשה מסתכל בסט השורות, ותשימו לב, זה בדיוק אותו סט של שורות, אז עוד הפעם הוא למעשה ניגש לפה, אוקיי, לאותו הסט, והוא מתחיל למעשה לחפש, אז הוא אומר, אוקיי, נכון, הטאג שלי הזה כאן, בואו נתחיל לראות. אז הוא רואה למעשה שבשורה הראשונה יש טאג שונה, נכון? זה הטאג הזה שבכלל יש לנו אותו כאן. השורה עצמה כן מוכנסת, אבל יש שם איזשהו בלוק אחר, אוקיי? אז זה לא הדבר הזה. מה הדבר הבא שהוא עושה? הוא ניגש למעשה לשורה השנייה, ושם למעשה הוא רואה שהיא ריקה. עכשיו, אין לנו פה עוד למעשה בסט עצמו של בסט עצמו שכאן, אין לנו פה עוד למעשה שורות. אז בגדול הוא מסתבר לדעת שקיבלנו למעשה קש מיס, הוא לא מצא פה את אותו הבלוק אצלנו בקש. מה עוד צריך לעשות? אז קודם כל הוא ייקח את אותו הטאג שלו וישים אותו כמובן, לא יחליף כמובן את השורה הזאת, כי עוד הפעם למה לעשות את זה, נכון? יכול להיות שאנחנו צריכים את זה והכל, וכל הפואנטה עצמה שלא יקרה לנו מצב שהם למעשה יריבו על אותה השורה, אז במקרה שלנו כמובן נוכל באמת להימנע מזה, ומה שאנחנו למעשה נעשה, או איך שלמעשה זה יעשה, הוא למעשה ייקח את הטאג וישים אותו בשורה השנייה, בשורה עצמה שריקה, אוקיי? ואז עוד הפעם אותו הסיפור, הוא הולך למעשה לרם שלנו, להביא שם את אותו הבלוק, והוא שם אותו שם. ואתם יכולים לראות עכשיו, אז הם למעשה, בגלל המקרה הזה כאן, שיש לנו למעשה שתי שורות בסט, למרות ששני הבלוקים האלו הם באותו הסט, אין לנו פה את אותה המריבה, את אותו הטראשינג עצמו, אוקיי? אז כרגע הכל טוב יפה, הם חיים באמת באותו זמן, אצלנו בקש, עכשיו בואו תנו לי למחוק, נעבור להמשך הבא, אוקיי, המעבד עכשיו רוצה עוד הפעם להגיד לגשת לכתובת הזאתי, עוד הפעם, הקש עצמו, אותו הסיפור, Word ID, Set ID Tag, אז הפעם באמת מסתבר אם הוא מסתכל עוד הפעם על אותו ה-Set ID, ועוד הפעם מדובר פה למעשה על אותו ה-Set, אוקיי, אתם יכולים לראות, הוא למעשה נמצא פה. עכשיו, מה קורה לנו? הוא יחפש עוד הפעם בכל אחת מהשורות את אותו הטאג שלנו שלמעשה כאן. הוא אומר, אוקיי, האם הדבר הזה זה הטאג הזה? התשובה עצמה היא לא. דבר הבא שהוא עושה, הוא הולך למעשה לשורה הבאה באותו הסט, הוא שואל, האם הטאג הזה זה הטאג הזה? הוא גם כן רואה שלא. אז מה שקורה לנו כאן, יש לנו עוד הפעם קש מיס, נכון? מה שאנחנו צריכים לעשות, עוד הפעם לגשת לרם, ללכת להביא פה את אותו הבלוק, נכון? ומה קורה לנו עכשיו השאלה? אוקיי?
אז מה שלמעשה יקרה לנו, או יותר נכון אפילו לפני הדבר הזה, אוקיי? כי אנחנו למעשה צריכים לאחסן את התא קודם כל, אוקיי? אז בגללי, מה שעכשיו קורה לנו, אחרי שהוא באמת חיפש פה את אותם התגים הללו, הוא יצטרך לפנות, אין מה לעשות, איזשהו בלוק אחד. עכשיו השאלה עצמה, איזה בלוק אז הוא באמת יפנה? אז הבלוק באמת שהוא יפנה, זה באמת יעבוד על פי אותם אלגוריתמי ההחלפה שלמדנו לפני שני שיעורים. כל ה-FIFO, רנדום, ולא זוכר עוד מה שהיה שם, כל הדברים הללו, אוקיי? אז אחד מהאלגוריתמים, אז בוא נגיד שלצורך העניין זה FIFO, אז אתם יכולים לראות, במקרה הזה מה אנחנו אומרים, אוקיי? אז מי שבאמת נכנס ראשון יוצא ראשון, הוא זה שנכנס ראשון, אז בואו על פי אותו FIFO באמת נעיף אותו, אתם רואים עשיתי פה כביכול איזשהו קו, ומה שאנחנו עכשיו נעשה, אנחנו ניקח פה את אותו הטאג, אנחנו נשים אותו למעשה כאן, ואת הבלוק עצמו שאנחנו הולכים להביא מהרם, אוקיי? אנחנו ניתן אותו לשם. אז עכשיו יכול לקרות באמת מצב שאותו הבלוק הזה שאני למעשה אהבתי פה, אותה השורה שהייתה קודם לכן וזרקתי אותה, באמת יכול להיות מצב שאני כן צריך אותה בזמן הקרוב, ואז כן יש לי פה טראשינג, אבל עוד הפעם יש לנו פחות סיכוי של טראשינג, כי אתם יכולים לראות, יש לנו את האופציה עצמה שלמעשה בלוק יכול להיכנס לא רק לאותה שורה ספציפית, אלא לסט של שורות ספציפיות. בסדר? זה ככה הרעיון עצמו. אז בואו נדבר על עוד כמה דברים נוספים שאנחנו צריכים לדעת בקשר לאלגוריתם הזה. אז ככל באמת שיהיו לנו פחות שורות בסט, זאת אומרת שכך למעשה האלגוריתם שמחליף שורה יהיה פשוט יותר. ולמה זה? בואו באמת ניקח דוגמה כדי להבין. אוקיי, זה פה נגיד כשלנו, פה נגיד זה איזשהו סט, בסט הזה יש שתי שורות, אוקיי? וזה טוב לנו כי אנחנו בדיוק מדברים כרגע על שיהיה לנו כמה שפחות שורות, אוקיי? אז לצורך העניין, מה שאנחנו למעשה עושים, נכון כאשר אנחנו מדברים על איזשהו אלגוריתם שאומר להחליף שורה, אז אנחנו למעשה אומרים, נגיד, אוקיי, יש לי פה ביט אחד, אוקיי? נגיד פה איזשהו ביט אחד, וזה יהיה אותו הפלג שלי, וזה גם כן אותו הפלג שלי. ואז פשוט מה שאני למעשה אמור לעשות, כדי באמת להגיד, אם אני רוצה להחליף איזושהי שורה מסוימת, זה פשוט להתעסק פה עם ביט בודד של אותו הדגל, אוקיי? נגיד שניהם כרגע 0, כרגע שניהם ישרים, אני עכשיו צריך באמת להחליף שורה, אז נגיד אני פשוט מדליק פה את הביט הזה שכאן, ולמעשה אומר שאת השורה הזאת, נגיד עם אותו אלגוריתם, אני צריך להחליף. אוקיי? אז זה באמת למה ככל שיש לנו למעשה פחות שורות בסט, ככה באמת העניין עצמו של הביצוע עצמו של האלגוריתם באמת יהיה פשוט יותר. אז זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה שלעשה לנו כמו סוג של סקאלה כזאת, של בין כי אמרנו בסופו של דבר אותו סט אסוציאטיב, אותו אלגוריתם הזה הוא למעשה כביכול שילוב של השניים. ובואו נעשה לנו פה איזשהו סקאלה, אוקיי? נגיד מצד שמאל יש לנו פה את אותו הדיירקט, שלמעשה אומר לנו שכאשר אנחנו לוקחים איזשהו בלוק אצלנו מהרם ורוצים לטעון אותו לאיזושהי שורה אצלנו, נכון? אז במקרה של דיירקט זה חייב להיות בדיוק אותה השורה. במקרה של fully associative זה למעשה יכול להיות בכל שורה שהיא למעשה אצלנו בקש, אוקיי? אז אותו השיטה של איך קוראים לזה? של הסט אסוציאטיב נופלת איפשהו באמצע, אוקיי? ועכשיו בואו נראה את הסקאלה עצמה, אם אנחנו נוזים טיפה יותר ימינה או יותר שמאלה נגיד בסקאלה הזאת, מה למעשה קורה לנו. אז קודם כל, כאשר אנחנו מדברים פה על אותו הדיירקט, נכון? חוץ מזה שבאמת אותו הבלוק חייב להיכנס בדיוק אותה השורה, הוא גם כן, למעשה זה אומר לנו שיהיו לנו בגדול יותר אז סטים, נכון? כי כביכול אצלנו כל סט בגדול הוא למעשה שורה בפני עצמו, אז כביכול אתם יכולים להסתכל על זה כאילו כסט, כל שורה, אז יהיו לנו כמובן הרבה יותר סטים. עכשיו, אם אתם מסתכלים בשיטה עצמה של fully associative, למעשה זה אומר לנו, אוקיי, כי אנחנו למעשה יכולים להכניס את הבלוק לכל שורה שהיא, זאת למעשה אומרת, כביכול כאילו כמו שעשינו זום לאותו, אם אתם מכירים, כמו שראינו קודם, לאותו המיני האסוציאטיב קשר אלו, אז בגדול, פשוט פה אין לנו את עניין שלה לעשות כאילו כביכול זומים, זה פשוט הכל. זאת אומרת שלמעשה כל הדבר הזה הוא למעשה איזשהו סט, אוקיי? שאנחנו יכולים להכניס, כמו שאמרנו, למעשה דברים. אוקיי? אז אלו למעשה הדברים ככה. עכשיו, בוא נתחיל רגע להבין מה למעשה יקרה, אוקיי? נגיד, אז פה יש לנו את אותו הסט אסוציאטיב, אוקיי? אז כמה שנגיד אנחנו יותר מתקרבים לפה, אוקיי? מה שלמעשה זה יגרום לנו, יהיו לנו למעשה פחות שורות בסט, נגיד אתם יכולים לראות שאנחנו פה בסט, זה פה רק שתיים, אוקיי? ולכן יהיו לנו גם כן יותר סטים. עכשיו, ככל שאנחנו לצורך העניין דווקא יותר אולי מתקרבים לפה, אוקיי? אז אנחנו למעשה אומרים שבכל סט יהיה לנו יותר שורות, אוקיי?
ולמעשה גם כן, מה שהפועל יוצא מזה, יהיה לנו למעשה פחות סטים. בסדר? כמובן כל אחד היתרונות והחסרונות שלו, באמת על פי הכל כמובן על איזשהו אלגוריתם. זה לגבי זה. עכשיו, יש למעשה שם, נכון אמרנו כביכול, בסט עצמו יש לנו למעשה מספר שורות, נכון? עכשיו, אמרנו מספר השורות עצמו בסט תלוי בכמה דברים, אבל בגדול הוא יותר באמת תלוי לנו, כמובן אם אנחנו מדברים על אותה המערכת, עם אותו נפח רם, עם אותו גודל של קש, אז במה שלמעשה זה תלוי לנו באותו באמת הביטים האלו של הסט ID, נכון? איך למעשה זה מתחלק. בכל מקרה, אז יש לנו באמת שם לדבר הזה של כמה למעשה שורות יש לנו בסט, אוקיי? אז הדבר הזה נקרא K, אוקיי? אותו הפרמטר הזה, בסדר? עכשיו, ה-K הזה, למשל, כמה K שורות יש לנו בסט, זה גם כן נקרא במונח שלו K-Way Set Associative, אוקיי? במקרה שלנו, אז K שווה, נכון, בדוגמה שלנו 2, לפחות מה שאנחנו כרגע עשינו, בסדר? עכשיו, אם כמובן לא פעם אנחנו הולכים על פי הסקאלה פה, זאת אומרת שאנחנו יותר מתקרבים ליתרונות והחסרונות של אותו הדיירקט. אמרנו החיסרון באמת של אותו הדיירקט, זה באמת אותו עניין של הטראשינג. אז בואו נגיד שאנחנו עשינו את זה בצורה הזאת, אבל מסתבר באמת לדעת שלצורך העניין עדיין, למרות שאנחנו כרגע הכפלנו פה באמת את מספר השורות, אז כמובן יהיה לנו הרבה פחות סיכוי שיהיה לנו פה טראשינג, אבל עדיין אנחנו מקבלים פה די הרבה טראשינג, אוקיי? בואו נגיד שלצורך העניין, הנפח של הרם שלנו מאוד גדול, והנפח של הקש, והגודל עצמו של הקש שלנו מאוד קטן. אוקיי? אז אנחנו מקבלים פה עדיין הרבה טראשינג. איך למעשה נוכל לשפר זאת? אז אנחנו פרק שעבר למעשה ככה סיינו במשפט, שלמעשה אמרנו, ככל שלמעשה נגיד שיש לנו יותר שורות, וגם כן, אנחנו כמובן הסברנו את זה עכשיו, תוך כדי, לפני כמה דקות שדיברנו על הדברים, כמה שיש לנו למעשה יותר שורות בסט, זאת אומרת שככה למעשה לבלוק מסוים, יש לו יותר אופציות בשיטה הזאת למעשה להיכנס לאיזושהי שורה מסוימת וככה יגרם פחות טראשינג. אז איך למעשה נוכל לעשות זאת מבלי כמובן להגדיל את הקש עצמו? אז מה שאנחנו למעשה נעשה, אנחנו פשוט נגדיל את K, אנחנו נגדיל את מספר השורות בסט. איך אנחנו נעשה זאת? אז תשימו לב, אם קודם לכן, נכון, החלוקה עצמה הייתה דבר כזה, ה-Word ID לא משנה נשאר אותו דבר, אבל לא משנה הוא היה 2, וה-Set ID הוא היה 2, והטאג אז לצורך עניין, אז כמה נשאר פה? 8 אני חושב, נכון? אז הפעם נעשה את הדבר הבא. בואו נוריד פה, אוקיי? ביט 1. אוקיי? זאת אומרת, פה יש לנו ביט 1, אז פה כלומר התווסף לנו פה עוד ביט 1, כלומר שלנו פה כבר 9, ובואו נראה מה התוצאה עצמה. התוצאה עצמה כביכול נכון מרידול נראית בדבר הזה, מבחינת הפול אדרס עצמו. איך הדבר הזה אז בא לידי ביטוי? יש לנו פה כמובן עדיין אותו הגודל של הקש, לא שינינו פה את הגודל שלו. מה שכן, שינינו פה את החלוקה עצמה. אנחנו אומרים מה שמחלק אותנו לגבי סטים, נכון, יש לנו פה למעשה ביט 1, כלומר 2 בחזקת 1 זה למעשה 2, אז האופציות שיכולות להיות לנו זה או 0 או 1. אז יש לנו פה למעשה, הקש עצמו אנחנו למעשה מחלקים אותו, הפעם במקום ל-4 סטים, אנחנו מחלקים אותו רק ל-2. אוקיי, אתם רואים 0 ו-1. מה שיוצא לנו מזה שלמעשה בכל סט, נכון, אז יש לנו פה כבר לא שתי שורות, יש לנו פה למעשה 4, נכון? יש לנו גדול 8, בכל הקש עצמו יש לנו למעשה 8 שורות פה. אנחנו למעשה אומרים שאנחנו מחלקים אותו ב-2, זאת אומרת שבכל סט, נכון, יהיו לנו למעשה 4 שורות, אוקיי? ואז במצב הזה מה קורה? אז בואו רגע נעשה פה סימולציה ממש פשוטה. תראו עד כמה באמת זה מגדיל לנו את הפחות סיכוי שיקרה באמת טראשינג. אז יש לנו פה, נכון, בואו נגיד שהוא לצורך העניין כאן, יש לנו פה, הוא לצורך העניין כבר בדק פה כרגע עמוס, אז הוא נכנס לפה. תשימו לב, עכשיו עוד הפעם אנחנו לא קוראנו מצב שאנחנו מחליפים אותם, עוד הפעם בואו נגיד גם הוא לבלוק הזה, הוא רואה ששתי אלו למעשה כאן מלאים, אז הוא למעשה נכנס לפה, הוא נכנס לפה, ואתם רואים באמת עד כמה קוראנו מצב שבאמת לא יגרם לנו טראשינג, כלומר באמת אנחנו משפרים את המצב הזה. כמובן שאם באמת הדברים הללו, אז גם כאילו נגיעים החסרונות עצמם, אז של יותר fully associative, אוקיי, שהדבר הזה כמובן הוא יותר איטי, נכון, בסופו של דבר, אז כאשר עכשיו אנחנו באים נגיד לחפש במצב הזה איזשהו בלוק מסוים, אז אנחנו הפעם, נכון, פה היינו צריכים לבדוק רק שתי באמת תגים, פה אנחנו כבר נצטרך לבדוק 4, כמובן שזה יותר זמן, יותר חומרה ויותר יקר, אז עוד הפעם, כל עניין עצמו של אותה סקאלה באמת, איכן אנחנו רוצים שאותו סט אסוסייטיב שלנו למעשה יהיה. ותלוי באמת במקרה של מה אנחנו צריכים גם. אז אם אנחנו בכללי עוד פעם חוזרים על זה, מה היתרונות פה למעשה? בגדול, סט אסוסייטיב הוא למעשה מהיר וזול יותר, נכון?
כי עוד הפעם אנחנו לצורך העניין לא צריכים לחפש פה בכל הקש, אלא אנחנו מחפשים פה באיזשהו סט מסוים, אוקיי? אז גם כן החומרה שכאשר היא מחפשת בבת אחת, היא צריכה לעשות הרבה פחות דברים, אוקיי? זה דבר אחד. דבר שני, אם אנחנו מסתכלים עוד הפעם, גם כן אפילו ביחס של אותו ה-fully associative, נכון? אז שם למעשה אמרנו שבגדול זה מחולק לנו כך, זאת אומרת שיש לנו למעשה 10 ביטים כל פעם לבדוק, אז גם כן פה יש לנו פחות, תלוי באיזה מקרה, תלוי כמה אנחנו מחלקים, אז פה יש לנו למעשה כמה זה יוצא, פה 8 נגיד בדוגמה הזאת, ופה 9 עדיין באמת פחות, אבל עדיין אם כן טיפה לוקחים את זה אולי מצד עצמו של החיסרון, יש לנו ביט אחד נגיד אם אנחנו מסתכלים פה, ביט אחד יותר מאשר באמת, איך קוראים לזה, מאשר באמת אותו הדיירק. עכשיו, יש לנו פחות ראשינג, כמו שבאמת הסברנו, נכון? כי למעשה יש לנו יותר משורה אחת בסט, אז אם אנחנו מסתכלים ביחד עצמו לדיירקט, אוקיי? אז לצורך העניין, במקום שעוד הפעם זה חייב להיות כאן, ואם זה כבר כאן, אז למעשה יש לנו פה את אותו הטראשינג, אז עכשיו לצורך העניין יש לנו פה את אותו הבלוק, את אותו, סליחה, הסט, ויש לנו פה יותר אופציות, נכון? ואנחנו גם כן אפילו גם כן יכולים להגדיל את זה. עוד הפעם, סוג של מה החיסרון בזה, אז יש לנו פה חיסרון לעומת באמת אולי fully associative, אבל עוד הפעם, כמובן שהחיסרון עצמם פחות. ואם כן, גם כן אפשר גם כן טיפה קצת לשנות פה את הסקאלה כדי באמת שזה יותר טוב עבור באותו מקרה שלנו, אבל בפולי אסוסייטיב בכלל אין לנו לצורך העניין את אותו הטראשינג, ופה יכול להיות שיש לנו, וגם אם יש לנו אנחנו יכולים כמובן לעשות את זה כמה שפחות על ידי השיטה הזאת שראינו למעשה כאן. אז עד לפה להיום, התמונות יהיו בתיאור של הסרטון, ולהתראות בינתיים.